סבן יפה. אין נער יפן הלא. אין נער יפן הלא, ותור שרן כל חולה, עמו ישראל. טוב. מוריי ורבותיי היקרים, שם השם, נעשה ונצח. אנחנו ממשיכים ללמוד בלי נדר מספר משנת אהרון. סימן רש סמך ג' אנחנו בסוף סעיף א'. על מה בשעת הדלקת נרות, על מה האישה תתפלל. כותב הרב, ראוי לאישה שתתפלל בשעת הדלקת נר שבת, שהיא מצווה מוטלת עליה, שייתן להשם בנים המהירים בתורה, כי בשעת עשיית המצווה, התפילה יותר נשמעת. ובזכות נר שבת, שהיא אור, תזכה לבנים בעלי תורה שנקראת אור, שנאמר כי נר מצווה ותורה אור, כן? אז קודם כל יש מצווה, שבשעת דלקת נרות, האישה תתפלל, שיזכה לבנים גדולים בתורה. ולמה דווקא בשעת הדלקת נרות שבת? כי בשעת עשיית המצווה התפילה יותר נשמעת. בספר השלה, השלה הקדוש, הביא בשם רבנו בחיי, כתב רבנו בחיי, ראויה האישה להתפלל השם יתברך, שעת הדלקת נר של שבת, שהיא מצווה מוטלת עליה, שייתן לה השם בנים מהירים בתורה, כי התפילה יותר נשמעת בשעת עשיית המצווה. ובזכות נר שבת שהוא אור, תזכה לבנים בעלי תורה, שנקראת אור, שנאמר כי נר מצווה ותורה אור. וכן דרשו רבותינו ז"ל, האימן דרגיד ושרגה, אב ילה בנים תלמידי חכמים. פירושו של דבר, וכן מה שרגיד בנר, אב ילה בנים תלמידי חכמים. עכשיו, הביא שמה בשם רבנו בחיי דבר נפלא. אומר, ואני קיבלתי. שתקרא האישה בזאת הפעם ההפטרה דראש השנה של חנה עד וירם קרן משיכו. פירושו של דבר אומר שהאישה תקרא בשעת הדלקת נרות מי ואיש אחד מן הרעתיים צופים ושמו אלקנה. כל ההפטרה של ראש השנה עד ותתפלל חנה עד הפסוק וירם קרן קרן משיכו. זה הסיבה. השאלה היא למה דווקא האישה תתפלל, למה הגבר לא יתפלל בשעת הדלקת נרות? למה המצווה דווקא רק על האישה שהיא תתפלל בשעת הדלקת נרות של הבנים תלמידי חכמים? מה הסיבה לזה? אומר רבנו בחיי, כתוב בפסוק, כה תאמר לבית יעקב אלו אנשים, כה תאמר בלשון הקודש, וציווה לדבר על אנשים תחילה, ללמדן מוסר ודרך ארץ, ועוד כדי להמשיך ליבן אל התורה ולמצוות. ולומר להן רשם פרקים, מפני שהן דעתן מיושבת, מפני שדעתן מיושבת כאנשים. אומר רבנו בחיי דבר ראשון, למה התורה, למה הקדוש ברוך הוא אמר בשעת מתן תורה, כה תאמר לבית יעקב ותגיד לבית ישראל. למה אמר כה תאמר לבית יעקב? אומר ללמדך, מה ללמדך? דרך ארץ. למה? האישה היא לא נמצאת בבית, היא לא לומדת, יושבת הרבה, היא לומדת תורה. הגבר כל היום יושב שומע תורה. אם הוא אפילו, אם הוא לא בבית הכנסת, עכשיו הוא שומע את השיעור ושידור חי, נכון? שומע תורה ושידור חי. עושה, אמר לי צדיק אחד, כל בוקר הוא עושה ריצה בפסגת זאב. כל בוקר עושה ריצה. אבל אמר, שם אוזניות. הוא בריצה שומע את השיעור בגמרא בבורוכוב, כל בוקר. ככה, זה ריצה עושה, טוב? אז הוא כל היום בתורה. אומר, אישה היא לא בתורה. איפה האישה נמצאת? האישה נמצאת בבית, היא לא, אין ליבה מיושבת בתורה. לכן אמר, כה תאמר לבית יעקב. מה זה כה תאמר לבית יעקב? קודם כל תדבר לנשים, למה? שאין ליבן מיושבות בתורה. זה אומר רבנו בחיי. אומר רבנו בחיי, עוד סיבה. ועוד, שהאישה היא סיבה לתורה, שהיא יכולה להמשיך את בנה לבית המדרש, לפי שהיא מצויה בבית. אומר, למה התורה אמרה, כה תאמר לבית יעקב? אומר, מי מושך את הילד? הקטן שילך לבית המדרש. מי מושך את הילד הקטן שילך לבית הכנסת, כן? שלא יישב בבית ויעביר זמנו לריק. מי? זו רק האישה, כי היא נמצאת בבית.
והיא מרחמת עליו בכמה געגועים, כדי להמשיך אותו אחר לימוד התורה מנעוריו. אבל זה נאמר, וגם כי יזקין לא יסור ממנה. ושאחרי זה הוא נהיה זקן, הוא לא שוכח. את מי הוא לא שוכח? הוא לא שוכח את התורה. למה? זה נקרא גרסא דינקותא. מה זה גרסא דינקותא? הוא מקטנו, הוא נזכר מה הוא עשה מקטנות. מי משך אותו לכל זה מסע? מי משך אותו לכל זה מקטנות? זה האמא. האמא שגידלה אותו בין ברכי חכמים. אומר, ולכך ראויה האישה להתפלל השם יתברך בשעת הדלקת הנר של שבת, שהיא מצווה מוטלת עליה, שייתן לה השם בנים מהירים בתורה. לכן אומר רבנו, בחיי האישה היא צריכה להתפלל בשעת הדלקת נרות. למה? שייתן לה השם בנים, כמה שהנר של שבת זה מצווה מוטלת עליה, שייתן לה השם בנים מהירים בתורה, כי התפילה יותר נשמעת בשעת עשיית המצווה. ובזכות נר שבת שהוא אור, תזכה לבנים בעלי תורה נקרא תור, שנאמר כי נר מצווה ותורה אור. לכן אומר רבנו, בחיי דווקא רק האישה היא היותר נשמע, היא היותר צריכה להתפלל בשעת הדלקת נרות. הזוהר הקדוש כותב, ויתתה ביי בחדווה דליבה ראויותה. אומר הזוהר הקדוש כותב, אישה צריכה להיות בשמחה להדלקה בוצינה דשבת. מה זה? האישה בשמחה צריכה להדליק נרות שבת. דעה יקרה אילה אילה, זה דבר יקר אולה. וזכו רב לגרמל, למזכה לבנים קדישין, דיו בצינה דאנמה באורייתה ודחלתה. ורושה של דבר, אומר הזוהר הקדוש, בזכות שהאישה מתפללת בשעת הדלקת נרות, יהיה לה בנים קדושים, גדולים, מהירים בתורה, ויסגון שלום בהרעה. מה ויסגון שלום בהרעה? יש שלום בבית. ויהב ובעלה עומך דחיים, בגין כך בא אל יזר הווה. אומר הזוהר הקדוש, במתי שהאישה היא נזהרת בשעת הדלקת נרות, היא מביאה לבעלה אריכות ימין. לכן האישה צריכה להיזהר בזה. כך כותב הזוהר הקדוש. לכן זה המצווה בשעת הדלקת נרות, על מי היא מוטלת יותר? היא מוטלת יותר על האישה מאשר על האיש. תראו בספר דעת משה. ספר דעת משה הביא מעשה נפלא. אומר, אישה לא ידעה להתפלל בשעת הדלקת נרות שום דבר. שום דבר לא ידעה להתפלל בשעת הדלקת נרות. לא ידעה כלום. אבל האישה הזאת היא ידעה שפה רוסית. זה מה שהיא ידעה. רק שפה רוסית. אומר, בשעת הדלקת נרות התפללה בלשון רוסית. יהי רצון שיהיה בנית שמואל תלמיד חכם. ולכן היא זכתה שהבן שלה חיבר פירוש על הראש, על הראש, אחד מהראשונים, קוראים לביאור הזה תפארת שמואל. למה? האמא שלו לא ידע כלום. היא תמיד הייתה מתפללת בשעת דקת נרות, שיהיה לי בן תלמיד חכם. אבל איך התפללה את זה? התפללה את זה ברוסית, זה מה שהיא אמרה. אבל בזכות התפילה, בשעת דקת נרות, תראה למה זכתה. זה המעלה, שהאישה צריכה להתפלל בשעת הדקת נרות. עכשיו, מה? כן, גם החזון יש אותו דבר, נכון. נכון. כן. הלאה, ספר קו הישר כתב, בהרבה מקומות מצינו שחווים לפני הקדוש ברוך הוא נרות של מצווה. כמו שאמר כתוב, בהורים ברכו השם, וחונר הדלוק לדבר מצווה יש בו קדושה. ואילו היינו זוכים להשגת רוח הקודש, היינו מבינים ומשיגים על ידי מצוות הדלקת הנרות של מצווה עתידות. דהנר שמצווה מתנבא כמו נביא. כך כותב ספר קו הישר. אומר בספר קו הישר, אדם שנר של מצווה שדולק, יש בו רוח נבואה כמו של נביא. זה חידוש מדהים מה שכותב ספר קו הישר. אדם, בעתה של נר מצווה דולק, יש בו רוח נבואה כמו של נביא שמדבר. רק אם היינו יכולים, היינו משיגים את המעלה של נר של מצווה. זה בומבה מה שכותב ספר קו הישר. בומבה חידוש, עוד פעם אני קורא את השונו. וכל נר הדלוק
לדבר מצווה, יש בו קדושה נפלאה גדולה אין שיעור. ואילו היינו זוכים להשגות רוח הקודש, היינו מבינים ומשיגים על ידי מצוות הדלקת הנרות של מצווה, של מצווה עתידות. והנר של מצווה מתנבא כמו נביא, המתנבא על פי השם. פלא פלאות. אומר, נר של מצווה יש לו מעלה כמו נביא שמדבר. או, אז זה גם בבית, בשעת הדלקת נרות שבת, זה נר של מצווה. אז אותו, זה שעת רצון, זה כמו נביא שמדבר, שיעיד על עתידות. עוד, יש ספר דברי תורה, גם הוא כותב. הוא אומר, יש ג' ייחודים שבהם נמשכת פרנסה טובה. מה הם? עמך, ישראל, צריכים פרנסה. עכשיו, לכן, יש אומרים שהאישה מתעטרת במטפחת כעין צעיף. בשעת הדלקת נרות. למה? כיוון נר זה גימטריה צעיף. עכשיו בנר נשמע, נמשך הפרנסה. לכן האישה מתעטבת בעצמה. אז זה המעלה, זה המעלה שלמדנו מורי ורבותיי. מה המעלה של אישה בשעת הדלקת נרות? שהיא תתפלל. שהיא תתפלל, שהיא תזכה, שיהיה לה בנים מהירים בתורה. עיקר העיקרים במה תלוי? תלוי בשעת התפילה של האישה, בשעת הדלקת נרות. הביא כף החיים, מה הנוסח של התפילה? רגע, הביא כף החיים, מה הנוסח של התפילה? הוא אומר, יהי רצון מלפניך, השם אלוקיי ואלוקי אבותיי, שתחוס ותרחם עליי, ותגדיל חסדך עמדי, לתת לי זרע אנשים עושה רצונך, ועוסקים בתורתך לשמה, ויהיו מהירים בתורה, בזכות נרות שבת הללו, כמו שנאמר, כנר מצווה ותורה הוא, וגם תחוס תרחם על בעלי, פלונים בן פלוני, ותיתן לו אורך ימים ושנות חיים בברכה והצלחה, ותסייעו לעשות רצונך בשלימות, כן יהיה רצון, ויהי נועם, יהיו לרצון. נחזר ברכה, זה התפילה, שהאישה תתפלל בשעת הדלקת נרות. כן, בכבוד כבוד אומר שואל. כן, טוב, בסדר, שם ישורך, חזק, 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 זה נפקא מינה, נכון? מה שכבודו אומר, זה נפקא מינה אחת. הלאה, למדנו שבוע שעבר, מה למדנו שבוע שעבר מורי ורבותיי? שצריך שיהיה שתי נרות בשבת, נכון? ואמרנו קרוב לשמונה, תשעה טעמים, מדוע דווקא צריך שיהיה שתי נרות? השאלה היא מוריי ורבותיי, אם האדם ייקח לנרות שבת, נר של הבדלה. נר של הבדלה זה שתי נרות מחוברים יחד. האם זה מועיל לנרות שבת? האם זה מועיל לנרות שבת? או צריך שיהיה שתי נרות נפרדים. שתי נרות נפרדים. מה אומר? הוא לא אומר נפרדים, נכון? אבל האהובי היקר, השם ייתן לך חיים ארוכים, הדין הזה מצינו במחלוקת ראשונים מאוד גדולה. רוב הראשונים סוברים שלכתחילה צריך לקחת שתי נרות מחוברים יחד, כמו הבדלה. ונסביר מה הסברה שלהם. היום אני לא נראה לי שעושים את זה, לא נהוג, אבל נראה שזה מחלוקת ראשונים ונסביר את זה. יש ספר מתי משה. ספר מתי משה היה גאון עולם, היה גאון עולם. קראו עליו רבי משה התייר. מה, אם היה גאון עולם, אז איך הוא היה תייר? בדרך כלל תייר, מה הוא עושה תייר? פעם בא אליי, צדיק אחד בשיעור בפסגת זאב. אמר לי הרב, יש לי פה אלבום תמונות. אתה יודע, יפה. מה צילמת? אמר לי, הייתי בכל השווקים בעולם. אומר, הייתי באיטליה, הייתי בספרד, הייתי באנגליה. אמר לי, ואחרון, איפה הגעתי? הגעתי לשוק מחנה יהודה, וצילמתי, מה צילמת? איך אנשים קונים תפוזים? אוי, איזה יופי. זה המורשת שהוריש בעולם הזה. מה המורשת שהוריש בעולם הזה? הוא קנה, הוא צילם, איך אנשים קונים תפוזים. אני דנתי אותו, מי אני מחיה, שמחים עליי? דנתי אותו לקו זכות. מה דנתי אותו לקו זכות? אמרתי לו, תפרסם את האלבום הזה. למה תפרסם? תראה מה המעלה של ארץ ישראל. לא, תראה מה המעלה הפירות של ארץ ישראל. תראה איזה מלפפון אתה מראה לי. איזה המלפון הזה? בר מינן. הוא גודל שלו. תראה מלפון של ארץ ישראל, תראה איזה. תפרסם את זה, זה מצווה. אני אדון אותו לקו זכות. הוא עשה מצווה.
מה המצווה שהוא עשה? המצווה שהוא עשה, הוא רצה לייקר ולשבח את פירות ארץ ישראל. אשרה ואשרה חלקו. יצא מזה משהו טוב. יצא מזה משהו טוב. נכון, הרב לוקה? יצא משהו טוב. מה משהו טוב יצא מזה? שמי שיראה את האלבום הזה, יבין איזה יופי, לא צריך את ארץ ישראל. אין מה לחפש בדובאי. מה יש לחפש בדובאי? מה לראות? איזה קושי אחד? מה יעזור לך לראות קושי? מה ייתן לה? מה? לא, אתה לא היית בחוץ לארץ? לא, לא הייתי בחוץ לארץ. מה? קרה לי משהו שלא הייתי בחוץ לארץ? מה, מה יש לך פה שמה? מה, לא יצאת פעם לטייל לאוסטרליה? מה יש לי באוסטרליה? מה יש באוסטרליה מאשר במוסיוף? תראי לי יפה. באוסטרליה אין את מוסיוף. נכון? אין את יזדים, אין את בורחו, אין שיעורי תום. מה יש באוסטרליה? לראות איזה נוצרי מוכר, לא יודע מה מוכר. גם אני אוכל שמה. יש אחד בפסגת זאב כל שנה, נופש, נוסעים לחוץ לארץ. למדנו שנה אחת ללכות בשולי גויים. אמר לי הרב, הרב עשתה לי את הנופש. מאות אז אשתי שמע את כל השיעור הזה, מה שאנחנו עושים לחוץ לארץ, בכל שאנחנו אוכלים, אמרתי לו, טוב מאוד. יפה מאוד, מה, מה אתה יכול לאכול בחוץ לארץ? התחיל להסתבך יותר מדי, בבית מלון, יש בשולי גויים, כל... מה, אמרתי לו, זה לא רחוק. אתה הולך בשולי גויים, זה לא דווקא בחוץ לארץ, גם בארץ. ואם יש בתי מלון, בא הגוי עושה לך חביתה, ארוחת בוקר. הגוי עושה לך חביתה, מדליק את האש, עושה חביתה. עומדים שם בתור כולם, ככה עם צלחת. והמלון יש לו הכשר. אבל זה בשולי גויים, דעת מרן בקוף י"ד ביורי דעה, בסעיף ט"ו, מרן הביא שתי דעות בגמרא בחולין. האם ביצה יש בשולי גויים או אין? יש לנו כלל, יש ויש, הלכה כביש בתרה. ביצה יש בה בשולי גויים. או גוי שעושה חביתה, יש בה בשולי גויים, פשוט מאוד. מה זאת מותר לאכול את החביתה של הגוי? היה צדיק אחד, הלך למסעדה בצפון. המסעדה עם הכשר ממש מפוצץ. ארוחת בוקר, טוב? אמר לו, אפשר חביתה? כן. אבל האישה אמרה, תשמע, הרב של בעלי לימד אותנו שבביצה יש בשולי גויים. אם אתה יכול בבקשה, כמו לדעת מרן, שהיהודי יניח את הביצה על הגז, או בדיעבד, היהודי ידליק. אצלך זה גם הגוי מדליק וגם הגוי מניח. לפי אשכנזים זה טוב, לנו ספרדים זה לא טוב. מה אמרה ליושב ראש, הראש המנהלים שם, ראש האחראי משמרת, אחראית משמרת, אמרה לה, הרשת פה אינה מעודדת גזענות. הרשת מעודדת גזענות, אז זה בשולי גויים. אבל זה בשולי גויים הדבר הזה. לא, הרשת אינה מעודדת גזענות. מה אני אגיד לעובד תאילנדי הזה שלא יעשה חביתה? בסדר, כל מי שאוכל שם, אוכל, רואים הכשר. רואים הכשר, אני לא רוצה להגיד את השם של הכשר. הכשר מפוצץ. אתה רואה אותו, אתה סומך בעיניים עצומות, לא איפה בשולי גויים? איפה בשולי גויים הלך? טוב, איך הגענו לזה? אמרנו רבי משה, ספר מתי משה. ספר מתי משה, בעוונות הרבים, הוא קבר בניו וחייו, שמשמור ויצין, לא יקום ולא אף אחד מישראל. אז הוא היה מסתובב להפיק את הצער, אבל הוא חיבר ספר כזה עבה, על השולחן ערוך. קראו לספר הזה מותי משה. עכשיו, מתי משה כותב ככה, אומר, מצאתי בכל בו, שכל דבר שתיים, נכון? ושבת זה שתיים, שתי כבשים, לחם משנה, זכור לשמור, זכור ושמור. אומר, ואפשר שלזה, עושים בית נרות כרוכים יחד לבית הכנסת. רמז לזכור ושמור בדיבור אחד נאמרו. ויש אומרים נגד איש ואישה. לכן, אומר, עושים נרות כרוכים. רמז זה שתי נשמות הכרוכים יחד בגוף האדם בשבת. כך כותב ספר מתי משה. אומר ספר מתי משה, איזה נרות תיקח בשבת? אדרבה, תיקח שתי נרות שהם כרוכים ביחד. למה? כי למה אתה מדליק שתי נרות זכר לנשמה יתרה? נשמה יתרה. הנשמה יתרה באדם, מה? היא כרוכה בגוף של האדם. ככה גם פה בנרות, מה תעשה? תיקח שתי נרות שהם כרוכים יחד. כך כותב ספר מתי משה, את האמת, אם שנייה אחת ניקח את הדין שלו ונפתח אותו. המקור לזה, בהלכות שבת, אף אחד לא הזכיר את הדין הזה שום דבר. לא הזכיר, לא שולחן ערוך, לא הרמה. בסימן רס"ג, בדיני הדלקת נרות שבת, אף אחד לא הזכיר את הנושא הזה. איפה הוזכר הנושא הזה? הנושא הזה הוזכר בהלכות חנוכה. לא, מה זה קשור? אני מדבר על נרות עכשיו, מכילה, לא על הדסים. כבודו אומר נפלא, בסדר, כבודו אומר נכון, אני אדבר עכשיו על נרות שבת, לא על הדסים, נכון, כבודו אומר נפלא. עכשיו, הרמה
בסימן תרע"א, בהלכות חנוכה. הרמ"א כותב, ויזהרו שעושים נרות שאין לדבקן יחד ולהדליקן, דהא וכמדורה. אומר הרמ"א, נרות חנוכה, אל תיקח כמה נרות, תעשה אותם יחד. מדוע? אם אתה תיקח את הנרות יחד, זה הא ומדורה. הרמ"א בהלכות חנוכה מוסיף עוד משפט. מה עוד משפט שהוא מוסיף? הוא אומר, הנה, דהא וכמדורה, אפילו בנרות של שבת ויום טוב, היזהרו שלא לעשות כן. כותב הרמ"א במפורש, שאת הנרות, הנרות שמדובקים יחד, לא יעשה אותם לא בחנוכה, ולא ביום טוב. מדוע? ולא בשבת. מדוע? כיוון שזה נחשב, שמה שזה נהפך להיות כי מנורה. כך כותב הרמ"א. מה ההלכה? ההלכה היא כמו שאמרנו, שבנרות שבת לא יעשה אותם יחד. שככה סוברים את זה. מה לא שומע? לא הבנתי מה שכבודו אומר. אבוקה, שתי נרות מחוברים יחד, זה מה אומרים יחד. פה בספר מצאנו גם אור זרוע, אחד מהראשונים. גם הוא כותב את זה מפורש. שנייה, אור זרוע כותב מפורש. אור זרוע כותב מפורש, מכאן אני אומר, כשמדליקים נרות ששווה, והרבה נרות, לא יעשו אותם ביחד. למה? כמה שעה וכמדורה. אלא מה? יעשו מחילה, יעשו אחד כנגד השני. אבל מוריי ורבותיי, עדיין זה לא נגמר. יש הרבה פוסקים לעשות אותם כלואים כאבוקה כמו הבדלה. גם יש בזה נידון מאוד גדול באחרונים בנושא הזה. אבל היום בזמננו, כמו שזה נראה, מצאתי שוט אז נדברו. הוא שואל, היום לא, למה לא עושים את זה ביחד? אומר, כמה שלא מצוי נרות כאלה אצלנו לנרות שבת. אין נרות כאלה, נרות שבת, שמדליקים אותם שתיים ביחד. אבל יצא נפקא מינה. מה יצא נפקא מינה? אדם שאין לו נרות בשבת, שכח לקנות נרות שבת. יש לו נר של הבדלה, שהם שתי להבות מחוברים יחד. לכאורה יכול לברך, ישמור כל הפוסקים האלה, שיכול לברך על הנר הזה. כבודו בכבוד, מה רצה לישון? כן. אשכנזים. כן, קי"ד סעיף ז' ברמה שמה. לא, זה מחלוקת תחנות שונות בגמרא במלאכות. כן, לפי אשכנזים, הבישולי גויים של אשכנזים זה יותר קל. לפי האשכנזים אפילו הגוי מדליק, הגוי מניח. אתה בא, רק מעלה את האש ומוריד. זורק שם איזה גחן אחד שמה, אין בישולי גויים בכלל. משהו קטן, מינורי. קטן. לפי מרן, אפילו אם הגוי מדליק, אין בשבילו גויים. דעת מרן השולחן ערוך בסעיף ז' שם בקי"ד ביורה דעה, זה מי מניח. לכן צריך שהיהודי יניח. כמה יניח? עכשיו בסעיף ד', מרן כותב שליש בישול. במדרוסאי. כמה זה מדרוסאי? מרן כותב שם שליש בישול. זה סתירה, בהלכות שבת מרן כתב חצי בישול. שבת זה דאורייתא, בשבילו גויים זה לא דאורייתא, זה נפקא מינה. בסדר הרב? לכן, מה יגיד לך נפקא מינה? שאבא שלי עליו השלום היה בבית חולים עין כרם. שמו שם יום אחד מודעה. אני לא הבנתי מה הנפקא מינה שלהם במודעה בדיוק. שמו שם, היום בשר בשולי גויים לדעת הבית יוסף. היום בשר בשולי גויים לדעת הרמה. לא הבנתי למי הם כותבים את זה. אילנו הספרדים בשולי גויים לדעת הרמה אסור לאכול. והאשכנזים בשבילו גויים שלנו זה יותר מהודר ומהודר, הם יכולים לאכול, אין בעיה. אז מה הם הרוויחו שם, כתבו את זה? לחולה? איזה חולה שיש בו סכנה, מה אתה רוצה ממנו עכשיו? מה אכפת לו איזה בשבילו גויים הבאת לו? אלא מה זה, למבקרים של החולה? אני לא הבנתי למי הם כתבו את זה, באמת שלא הבנתי למי הם כתבו את הנפקא מינה הזאת. בסדר חכם? לכן כבודו צריך לפקוח 7 עיניים, או 10 עיניים. אפילו שיש מסעדות עם הכשרים מאוד גדולים, הכשרים מאוד מאוד מאוד. ואם הוא אומר לך, אתה רואה גוי במטבח, אבל הוא אומר לך, המשגיח הדליק את האש, זה נקרא גורנישט,
למה זה גורנישט? כי הרבה פעמים האש נכבט. האש נכבט. מי ניצא שם במסעה? הגוי. אתה חושב שהוא יחפש עכשיו את המשגיח שיבוא ידליק את האש? אין לו זמן. צהריים, לחץ. פעמים הגוי מדליק את זה בעצמו. אדם הולך לאירועים, צריך לפקוח הרבה את העיניים, רגע חכם. צריך לפקוח הרבה את העיניים, לראות מה אוכלים שם. אבל זה לא נעשה שלנו, זה רק תשובה על השאלה לכבודו. כבודו וכבוד. בדץ לא, נגיד רובין, בדץ רובין, אני שמעתי, אני לא יודע, אני מכיל את ההכשרים, אני לא מבין בהם, אני אומר את האמת, אני לא רוצה להגיד סתם. שמעתי, אם זה נכון או לא נכון, אני לא יודע. שמעתי שבדץ רובין, הוא לא נותן הכשר אם יש גוי במטבח. אם זה נכון, אני לא יודע. אני אומר, שאני יש פה את הרב פנחסי, הוא מבין בכל ה... שאני לא מבין בזה, אני לא רוצה להגיד סתם, אני לא רוצה להטיל דופש, אני לא יודע כלום. רגע, אני לא שומע. רגע, מכילה, אתם שתיים מדבר. או לא, אז זה רשב"א, בשין י"ח, בסעיף כף. הבית יוסף הביא אותו. אם זה כבר מבושל, אין בשביל הגוי. למה? מכילה מכבודו. כמה אופנים מותר בשבת לחמם מרק? רגע, אני אעלה כבודו תשובה לך. רגע, חכן. משבת אני אביא תשובה לכבודו. ואז אני רוצה לומר לך. כמה אופנים מותר לחמם מרק בשבת? שלוש אופנים. אופן א', שהפלטה קבויה, נכון? אתה שם את המרק, ואחר כך הפלטה נדלקת. הרב כותב בחזון עובדיה זה גרמה. טוב. אופן ב', זה שין י"ח, סעיף י"ד בשולחן ערוך. שמה? שהוא לוקח את המרק ושם אותו רק כדי להפשירו. פירושו של דבר, נניח שזה הפלטה, זה המרק, הוא שם את המרק מעל סיר. ואז המרק לא יכול להגיע לעולם די לצולדת בו, זה מותר. אופן ג' זה הרב הביא, אבל זה רש נ"ז בשולחן ערוך. מה? כל דבר שיש בו מחלוקת, על ידי גוי יהיה מותר. לחמם מרק בשבת זה מחלוקת, ראש ברמב"ם, נכון? שין י"ח סעיף ד', זה מחלוקת ראשונים. אז כל דבר שיש בו מחלוקת ראשונים, על ידי גוי יהיה מותר. אז יהיה מותר להגיד לגוי בשבת, תפתח את המקרר. תוציא בבקשה את המרק, שים אותו על הפלטה. מותר לך תחילה להגיד לגוי בשבת. שואל הרשב"א, איפה הלך בשביל הגויים? מה, אתה אומר לגוי לחמם מרק בשבת? איפה הלך בשביל הגויים? אומר הרשב"א, מתי נאמר בשביל הגויים? דבר שמבושל פעם ראשונה. אם היה מבושל כבר, אין בשביל הגויים בכלל. זו תשובה לכבודו. שגוי מחמם במיקרוגל מרק ליהודי, למה אין בשביל הגויים? כן? לא מיקרוגל שהגוי משתמש בו, זה מיקרוגל שהיהודי משתמש. רק הגוי מחמם ליהודי עם הרק שמה. למה אין בשביל הגויים? מה התשובה? כי מה זה היה מבושל כבר. בסדר חכם? הבנת? בית חולים תעזוב אותם. בית חולים זה בעיה להשתמש במיקרוגל. אז אמרתי, במיקרוגל של הבית חולים לא דיברתי. אמרתי מראש, שלא דיברתי על מיקרוגל כזה. או מיקרוגל בעבודה, בעוונות הרבים. לפעמים אנשים לא מביאים כלום. יש שם כל מיני מאכלים. יש בכלל בעיה, אם זה היה בשר כשר, והבשר לא חלק, ואתה רוצה רק כך לבשל בסיר הזה, בשר חלק, מועיל, לא מועיל, עוד נפקא מינה. טוב, בכבוד, מה כבודו רוצה לשאול? אמרתי כמה פוסקים שהביאו את זה. בראש ובראשונה, מטה משה, אבך הביא אותו. מגן אברהם משמע גם ככה. כן? כן, לכתחילה. הנה, קראת השונות של המטה משה. רגע, הרב, קראת של המטה משה, מטה שהוא כתב לכתחילה. ולכן עושים גם נרות כרוכים, רמז לבית נשמות הכרוכים יחד בגוף האדם. גם אבך כותב את אותו דבר. אבך כותב, נקראת השונות של אבך מפורש. אבך כותב, רגע, שנייה אחת, הנה. ונוהגים עוד להביא לבית הכנסת שתי נרות ששאבה כרוכים ביחד. זכר לזכור ושמור בדיבור אחד נאמרו. תראו מה שהוא כותב הבח הזה. הוא מנהג הגון מהגדולים הקדמונים. זה מה שהוא כותב הבח. גם הגאון רבי זלמן, עוד, גם הוא כותב אותו דבר. הגאון זלמן כותב אותו דבר. כרוכים ביחד. תראה מה שהוא כותב הגאון רבי זלמן, כבודו שאל. ונוהגים להדליק בבית הכנסת בית נרות. של שאהבה כרוכים לזכור, שזכור ושמור בדיבור אחד נאמרו. אומר הגאון רבי זלמן, ואף בביתו טוב לעשות כן, לפי טעם זה. וגם כדי להרבות ההורה להידור המצווה. והנרות שבית הכנסת טוב, לא, מברכים או לא מברכים. הגאון רבי זלמן כותב פורש, תחתחילה בבית, תיקח שתי נרות כרוכים יחד.
אז לכן אומר, אל תהיה משונה, כך הוא כותב. אל תהיה משונה. נכון, היה מזמננו, לא ראיתי אף בית, אף בית לא ראיתי, שלוקח נרות שבת שכרוכים ביחד. לא ראינו מי שעושה את זה. אבל בפוסקים, יש זה הרבה ראיות ככה לעשות. אבל איך אפשר לעשות כזה? למה? מה הבעיה? לא שמן, גם את הפתילות, מחבר אותם ביחד. כן, הם צמודים אחד לשני. אתה שם פתילה פה ופתילה פה. לפי הפוסקים הללו, תיקח קערה אחת של שמן, ואת שתי הפתילות תחבר יחד. תצמיד אותם אחד לשני. או תיקח, בשעבה תיקח נר של הבדלה. תראה, הפוסקים הללו קוראים, מנהג הגון נותר לעשות את זה. אבל למה אף אחד לא נוהג בדבר הזה? וזו השאלה ששאלו פה הציבור. האם הדלקת נרות שבת עם בנרות ביחד, האם זה מועיל או לא מועיל? כן, זה מועיל. הרבה פוסקים אדרבה כתבו לך, תחילה לעשות ככה. אבל זה קצת קשה מפסח. למה פסח? לא, זה משהו אחר. כבודו שואל, בפסח זה משהו אחר. פסח שלא יהיה שריפה. אבוקה, כי זה לא ישריפה, זה הנפקא מינה. כי אור נכנס בחורים ובזדקים, וזה לא נכנס בחורים ובזדקים. אבל בשבת, בשבת, בערב שבת, זה לא נפקא מינה להיכנס לאורים ובחורים ובזדקים. לא, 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 מכילה מכתר, לא, לא. בפסח זה לא כאילו, זה שם של נר, רק בפסח זה לא מועיל הנר הזה, הוא לא נכנס לחורים ובזדקים. שם של נר ודאי שיש לו, ודאי, ודאי. הלאה. זה הנושא הזה. מה הדין מורה ורבותיי? בנר שבת, האישה הדליקה נר אחד שבת, הדליקה נר שבת. עכשיו, כלל יש לנו, קודם כלל שנדע. אישה לא מקבלת שבת להדלקת נרות. נדבר על זה בשיעורים הבאים בהרחבה יותר, ונביא ראיות לזה, וממתי מקבלים נרות, ממתי מקבלים שבת והדלקת נרות. אני אגיד את זה בקיצור נמרץ. שיש צפירה ראשונה בערב שבת, הצפירה הראשונה הזו זה 40 דקות קודם השקיעה. ראוי לאישה, להגיד לאישה, אשתי היקרה, אל תדליקי נרות עכשיו. מדוע? אם את מדליקה עכשיו נרות שבת, בזמן הצפירה הראשונה, אחרי זה את רוצה לשים אודם, לא עם האודם לצאת בחוץ. רוצה לשים אודם לכבוד בעליך. רוצה לשים צומק, כן? רוצה לסרק שערות ראשה. הייתה במקלחת, רוצה לסרק שערות ראשה. היא קיבלת עלייך שבת. מה? אבל לא, היא אומרת לך, אני עושה תנאי. ככה היא אומרת. 40 דקות קודם השקיעה, אני עושה תנאי. תנאי לא יועיל. זרס המחג סעיף ד' בשולחן ערוך. למה? כיוון שזה לא ניכר זה לכבוד שבת, זה 40 דקות קודם השקיעה. לכן, כל מי שמדליקה נרות שבת בצפירה הראשונה, היא צריכה לדעת שהיא כבר לא יכולה לעשות כלום. שום דבר היא לא יכולה לעשות. אלא מה? אם היא רוצה להדליק נרות שבת, ועדיין לעשות מלאכה, בצפירה הראשונה, היא תמשיך לעשות רגיל. 20 דקות קודם השקיעה, אם מדליקה נרות שבת, אז תעשה תנאי. דעת מרן שאנחנו לא צריכים תנאי, נכון? אבל יותר טוב שתעשה תנאי ב-20 דקות קודם השקיעה. ודיברנו בהתחלת השיעורים. מאיפה נולד המקור של 40 דקות? מאיפה נולד המקור של 30 דקות? מאיפה נולד המקור של 20 דקות? מה המקור? 40 דקות קודם השקיעה, מרן זכר צדיק לברכה, והביע אומר חלק ב', הביא שהמקור הוא הרב צ'יכוצ'יבסקי, אני לא זוכר בדיוק את השם שלו, הרב צ'יכוצ'יבסקי. שם היו בירושלים, אנשים היו עובדות בחנויות. אז היה שבת, היה מגיע כניסת שבת, ואנשים עדיין בחנויות. בא הרב צ'יכוצ'יבסקי, עשה גדר. מה הגדר שהוא עשה? 40 דקות קודם השקיעה, נכנס שבת. אז להפרוש מהאיסור. הרב אומר, היום בזמננו אין אישה שעובדת. אז כל 40 דקות קודם השקיעה, אין לו מקור. אז מה? הבן ישחי כותב חצי שעה קודם השקיעה. יש כאלה נוהגים 20 דקות קודם השקיעה. למה 20 דקות קודם השקיעה? לחוש לשיטת הראם. מי זה הראם? הראם זה רבי אליעזר ממיץ. רבי אליעזר ממיץ אומר שבין השמשות, בדרך כלל אנחנו פוסקים מתי זה בין השמשות? 13 וחצי דקות אחרי השקיעה. הראם אומר, מתי זה בין השמשות? 13 וחצי דקות קודם השקיעה. ותוסיף 6 דקות וחצי להוסיף מחול על הקודש, כמה זה יוצא? 20. לכן זה שמדליקים 20 דקות קודם השקיעה, למי זה? מאיפה המקור שלו הגיע? הראם. מי שיסתכל בלוח אור החיים.
הוא כותב לך הדלקת נרות 20 דקות קודם השקיעה. אחרי זה הוא כותב לך לא נוהגים 40 דקות קודם השקיעה. אנחנו נדע כלל, מתי מדליקים נרות שבת? לא בצפירה הראשונה. כי אם תדליק נרות שבת בצפירה הראשונה, אישה לא יכולה לעשות כלום אחר כך. נכון הרב נקי, מה היא תעשה? תביא את המשיח, זהו. לא יכולה לעשות כלום, שום דבר אין לה מה לעשות. למה? 40 דקות קודם השקיעה, מה היא קיבלה עליה שבת? תרצה או לא תרצה? לנפקא מינה להלכות נידה. איך היא תלך למקווה? היא רוצה להתניע את האוטו ולנסוע, היא לא יכולה. אם הדליקה נרות שבת 40 דקות קודם השקיעה, היא לא יכולה להתניע אותו. בפסגת זאב, כולם שואלים, אז איך ילכו למקווה? אז אור לציון כותב פתרון מאוד פשוט. הבעל יפתח לה את האוטו, והיא תיכנס ותשב והבעל ינהג, נכון? עכשיו אם בעלה הצדיק הלך לבית הכנסת, אין לה מה לעשות. אבל לא תתחיל את הטבילה, חס ושלום. לא תתחיל את הטבילה. אלא מה? למה? כמה ש-40 דקות קודם השקיעה, זו קיבלה על השבת, בין תרצה בין לא תרצה. עכשיו, אישה הדליקה נרות שבת. בסדר, זה ברור הנושא הזה? לכן כדאי, סתם כדאי בכללי, שאדם יגיד לאשתו, מתי תדליקי נרות שבת? 10 דקות קודם השקיעה. תגמרי את הכל, תגמרי את הכל, בבית, תחלי... עכשיו חורף, זה לא קיץ. שעה 4:15, קורגמיה הזמן הדלקת נרות. ראתם לפעמים הבעל ממהר אותה, נו, צפירה, תדליקי נרות שבת, 40 דקות קודם השקיעה. אז אתם מסכנה, אם היא, השערות שלה רטובות, רוצה לקחת מסרק, לסרק שערות ראשה, היא לא יכולה כבר. היא קיבלה עליה שבת. אם הדליקה נרות שבת בצפירה הראשונה, שזה 40 דקות קודם השקיעה. לכן מה תעשה הרבנית הזאת? היא קודם כל תגיד אשתי היקרה, אל תיבהלי מהצפירות. את שומעת צפירה בערב שבת, אל תיבהלי. כל שבת תסתכלי בלוח. איזה לוח? לוח אור החיים. למה? זה הלוח הכי מדויק. לוח הכי מדויק. תקראי בלוח אור החיים. תראי מתי זה השקיעה. כל שבת. תראי מתי זה השקיעה. 10 דקות קודם תדליקי נרות שבת וזהו. יש לך תוספת מחול על הקודש. וכמה תוספת מחול על הקודש? אין לה שיעור. נכון? אין לה שיעור. המשנה ברורה כותב, לא. המשנה ברורה כותב שצריך שיהיה שיעור ניכר. כמה שיעור ניכר? 6.5 דקות, 7 דקות. בסדר, תעשי לכולן מה. תעשי 10 דקות קודם השקיעה, תדליקי נרות שבת, ואז קיבלת עלייך שבת. אם את ניכר בצפירה הראשונה, יש לך ילדים קטנים. יש שאלה ילדים קטנים, בסדר. שיש לה ילדים קטנים בבית, פצקנך בבית. מה? היא עדיין הספיקה להתקנח, עדיין הספיקה לעשות כל מיני דברים. הבעל אומר, נו, נרות, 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 נרות. מה נרות? אם הדליקה נרות שבת 40 דקות קודם השקיעה, היא קיבלה עליה שבת. התנאי 40 דקות לא יועיל תנאי, זה מה שאמרנו. זה ניכר, זה לא ניכר, זה לכבוד שבת. טוב, זה ברור, מורה ורבותיי, זה כלל. כדאי שאדם ילמד בבני ביתו, בבני ביתו בבית אשתו, הצדקת, כלל בבית. מה הכלל? מתי להדליק נרות שבת? 10 דקות קודם השקיעה. עכשיו, מה? 20 טוב, נכון? 20 טוב. אבל 20 תנאי או לא תנאי. היא רוצה לצאת מכל המחלוקות הללו, מכל המחלוקות הללו, רבי, 10 דקות קודם השקיעה. תמיד תסתכל בלוח, מתי זה השקיעה? 10 דקות קודם, זהו. ואז קיבלה עליה שבת, ודאי, יש לצא עוד נפקא מינה. זה הנידון הזה וזה פשוט. עכשיו, מה הדין מורה ורבותיי? הדליקה נרות שבת, אוקיי? הדליקה נרות שבת. הדליקה נר ראשון, הנר הראשון הזה קבע. עכשיו היא רוצה להדליק את הנר השני. היא מסתכלת, אין גפרורים. נגמר הגפרורים, ערב שבת, נגמר, היא כל השנה, כל השבוע כולו, גם אין הגפרורים בכלל. כל היום בבית, מה יש? היום גז מצת. מסובבים את הגז, הופה, אש נדלק. ויש גפרורים, בקושי יש גפרורים כבר, נראה, די. אתה צודק, זה. או היחיד, הרב מוסי, הגפרורים של רי שמאי, זה היחיד שמציל את המצב. עכשיו, מורה ורבותיי היקרים, נגמר לה גפרורים. כן? נגמר. הדליק הנר אחד. רוצה להדליק את הנר השני, אין לה גפרורים. מה היא תעשה? המציא של בעלה, הצדיק כבר הלך לבית הכנסת. יש בקשות לפני התפילה, הוא רץ קודם כל לבית הכנסת. אין, עכשיו בעלה לא נמצא. זה גם מהארון שלו. מה? מהארון. התשובה היא מאוד פשוטה. מה הוא כותב, היא תעשה, היא תיקח נר אחד. תיקח את הפתילה השנייה, תדליק אותו מהפתילה הראשונה שהדליקה לכבוד שבת. זה הדבר הפשוט. יש לך נר אחד, מותר להדליק אותו מהנר השני. למה? נו, רגע, שנייה.
הגמרא אומרת, טוב, נראה שהגיע הזמן, אחרי אני לא יכול להאריך בזה יותר, אבל הגמרא אומרת, גמרא בשבת, דף כ"ב, הגמרא אומרת, אין מדליקין מנר ונר, ושמואל אמר, מדליקין מנר ונר. אומרת הגמרא, שלוש דברים תעשה כמו רב, את זה תעשה כמו שמואל, שמה? מדליקין מנר ונר. הגמרא מביאה שתי טעמים, למה לא? אומרת הגמרא, נפקמינה ביניהם, מה נפקמינה? כמו שהגדרנו. מתי מדליקין מנר ונר? על ידי כיסא. שאז זה ביזוי מצווה, או מחליש את כוחו. אבל נר אחד, אומרת הגמרא, להדליק אותו משרגא לשרגא, מה זה משרגא לשרגא? מנר אחד לנר השני, בלי קיסם ביניהם, ישירות, מהנר הראשון, ישירות לנר השני, זה אומרת הגמרא, שאין בזה בעיה. איפה מרן פסק את זה? מרן לא פסק את זה בהלכות נרות, בנרות שבת. ברס סמך ג', מרן לא הביא את זה. איפה מרן הביא את זה? בהלכות חנוכה. הנה, בוא נראה וזה נסיים. אומר מרן, ככה, מדליקים נר חנוכה מנר חנוכה, ודווקא להדליק מזה בלא אמצעי, אבל להדליק על ידי נר של חול, מרן מביא בזה מחלוקת. בסעיף ב', מרן כותב, יש מי שאומר שנר של בית הכנסת ושל שבת ושל חנוכה, כולם של מצווה הם, ומותר להדליק, זה מזה. הנה מרן מפורש, בהלכות חנוכה, מרן כתב מפורש, שנרות שבת יהיה מותר להדליק זה מזה בלא אמצעי. אני רק אסיים בקושה שביאור הלכה. ביאור הלכה מקשיב קושייה עצומה. ביאור הלכה אומר, בשביל מה צריך נרות שבת? הרי מה עיקר הדין שטעם ששואל? בשביל שלום בית, נכון? יש לך נר אחד, כבר יצאת ידי חובה של שלום בית. בשביל מה תדליק את הנר השני מנר לנר? מילא בנרות חנוכה, אני מבין, אתה עושה, הוא מוסיף והולך, אבל נרות שבת? הדלקת נר אחד, כבר יצאת ידי חובת מצווה. כל שתי נרות, כל שאתה מדליק נר שני, זה רק הידור מצווה בעלמא. נו, אז אם הדלקת נר אחד וקבע הנר, גמרנו, בשביל מה אתה צריך להדליק גם את הנר השני מהנר הראשון? גם אם הדלקת נר אחד, יצאת ידי חובה. זה שואל הביאור הלכה. נו, מה אומר? בסדר, אבל רגע, מחילה, הרב מוסי, הרב הגיע, אני רק מסיים, שנייה אחת. אדם שיש לו לקנות, כתוב, אני מחזר על הפתחים, צריך לקרוא מה שיש לו ולקנות נר, אם אין לו חשמל, נכון? אם אין לו חשמל. יש לו כסף, מה הוא חייב שתי נרות או נר אחד? נר אחד. אתה רואה שנר אחד יוצאים בעד החובה. מה שאתה אומר שתיים זה רק תוספת חיבור מצווה בעלמא. כן, שואל ביאור הלכה, הדליק נר אחד, האישה הדליקה נר אחד, יצא ידי חובה. שמה אתה אומר לה, תדליק את הנר השני מהנר הראשון, נר אחד יצאת בו ידי חובה. אומר ביאור הלכה ככה, כמה שמתווסף אור בבית, יש בו יותר שלום בית ושמחה יתרה. אם כן, הכל בכלל עונג שבת, ומשום כך נקרא כל הנרות שמוסיף נר של מצווה. אומר ביאור הלכה חידוש עצום, שנרות שבת, כל הנרות שאתה מדליק זה נר של מצווה. לא רק נר אחד. כל נר ונר שאתה מדליק לכבוד שבת זה נר של מצווה. למה? כיוון שיש הרבה אור בבית, זה מוסיף כבוד, מוסיף גדולה, מוסיף יקר. הראיה לביאור הלכה זה הלבוש. הלבוש כתב, למה מדליקים הרבה נרות? כיוון שיש הרבה נרות בבית, יש אור, יש חשיבות. לכן לפי הלבוש, כמה שאדם מדליק יותר אור לשבת, זה מייקר יותר את השבת. גם פה אומר ביאור הלכה בדיוק אותו דבר. למה צריך להדליק מנר לנר? כי ככל שאתה מדליק אור, מה אתה עושה? אתה עושה יותר חשיבות בדבר. טוב, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. מי שמה? בטוח להדליק, ודאי. זה סעיף בגמרא. לא משנה, לעצמו שלא ייפול. מה? הוא יתרגז על עצמו. הוא לא מכיר אנשים ששוחחים עם עצמם?